ערב טוב לכם. אנחנו העולם היום במהדורה מעט שונה הערב. אנחנו בעוד זמן קצר נהיה במשרד ראש הממשלה להעביר משם את מסיבת העיתונאים המיוחדת. הנה הפודיום כבר מוכן. מסיבת העיתונאים שמכנסים ראש הממשלה ושר האוצר להצגת תוכניתם להורדת יוקר המחיה, עם עין אחת למשרד ראש הממשלה בירושלים ועם עין אחת אל מה שקורה בעולם. ובעולם, הבוקר, שוב נוכחנו עד כמה שגרת חיינו תלויה במערכות טכנולוגיות שאין לנו עליהן שליטה. הפעם מדובר היה במערכת מידע ממוחשבת של מנהל התעופה האמריקני שיצאה מכלל פעולה. התוצאה, השבתה כללית של כל התנועה האווירית בארצות הברית של אמריקה. So this is some breaking news, major breaking news that we need to report right now. Many flights all across the country grounded right now. This is a big story. The FAA has grounded all American flights. Everything in the United States right now has been stopped. We woke up this morning to urgent messages from airline sources because this is a major computer failure at the FAA and it is impacting flights across the country right now. נתן גוטמן מצטרף אלינו מוושינגטון, אבל משדה התעופה רייגן בוושינגטון. זה קרה סביב 11 בבוקר שעון ישראל. נתן, מה המצב עכשיו שם מבחינת חזרת הטיסות לשגרה? תראה מה, בסך הכל החדשות הטובות הן שהחיים חוזרים לשגרה, גם חיי התעופה בארצות הברית, אבל זה לוקח זמן. מה שאנחנו רואים כאן למשל בשדה התעופה רייגן בוושינגטון, זה שהרבה מהטיסות כבר מסודרות על הלוח, אבל יש עוד הרבה ביטולים ועיכובים. וכל זה קורה בגלל שכאשר יש עצירה מוחלטת, כמו שהייתה לנו הבוקר, פעם ראשונה זה הרבה מאוד שנים, לדעת אחדים מאז 9-11 ב-2001, שכל התנועה האווירית מושבתת, אז כל הטיסות מבוטלות, וכאשר מודיעים כמה שעות אחר כך שאפשר לחזור ולהוציא את הטיסות האלה, הכל מתעכב, וזו תגובת שרשרת. טיסה שמתעכבת כשהיא יוצאת מכאן, מעכבת טיסה אחרת שאמורה לצאת בנקודה הבאה. כן. לכן מה שאנחנו רואים כאן כרגע זה רגיעה יחסית בלחץ, אבל עדיין די משמעותי, ולא מעט נושאים מתוסכלים. בואו נראה אותם. I think I was so surprised because it was nationwide, as opposed to isolated to LA or regional or whatever the case may be. It was supposed to be like 11 or 12 when we landed. Now it's going to be 2, and we're missing the first week for a funeral. You're missing a funeral? Yes, ma'am. I was told over the phone is that it's like a 9-11 situation with a full ground stop. And so when they said that, it immediately triggered something in my mind because I flew on the morning of 9-11. טוב, התוצאה אולי דומה, אבל האירוע הוא לא 9-11. מהי בעצם אותה מערכת נוטאם שיצאה מכלל פעולה, נתן? כן, המערכת הזאת היא די בסיסית, כך מסבירים, לשמירה על בטיחות הטיסה. זאת מערכת של שיגור הודעות. זאת הדרך שבה מנהל התעופה ושדות התעופה מודיעים לאנשים בקוקפיט אם יש משהו, אם למשל יש מסלול נחיתה אחד שנסגר, אם יש איזו תנועה אווירית לא שגרתית באזור. הודעות בטיחות שגרתיות שפשוט צריך להעביר לצוות. ברגע שהמערכת הזאת קורסת, אי אפשר לעשות זה, וזה לא בטוח להוציא את הטיסות. נכון, אפשר להוציא שכל מגדל פיקוח יתקשר עם כל אחד מהמטוסים שלו ויעביר לו את זה באופן ישיר, אבל זה מאוד מסובך ולא מספיק בטוח, ולכן החליטו כצעד מונע להחליט על סגירה, על קרקוע של כל הטיסות עד שהתקלה הזאת תתוקן. אז הנה השאלה כמובן שמרחפת ממעל, במיוחד על רקע העימות בין ארצות הברית לרוסיה של פוטין. האם מדובר בחבלה מכוונת ובאופן קונקרטי במתקפת סייבר שגרמה למערכת הזאת לצאת מכלל פעולה? ככל הידוע לא, אומר שר התחבורה פיט בוטיג'אג' ממש בשעה האחרונה, אומר לפי הבדיקות שאנחנו עשינו, אין ראיות לכך שמדובר במתקפת סייבר, ממשיכים לבדוק כמובן, אבל זה לא, זה לא העניין ככל הנראה. לפעמים פשוט זה לא איזשהו כוח עליון, זה לא כוח הרשע של פוטין, זה לא האיראנים או הסינים, לפעמים זה פשוט תקלת מחשב. אחת הסברות שעלו פה היא שבמהלך עדכון תוכנה, משהו במחשב קרה לו, מה שמכנים כאן גליץ', תקלה במחשב שגרמה לקריאה קריסה של כל המערכת הזאת. האפשרות הזאת, החשש הזה ממתקפת סייבר עדיין נבדקת, החשש הזה נבדק, אבל ככל הנראה זה לא העניין, מדובר פשוט בתקלה. כן, תקלה שעולה בעיכוב של יותר מ-6,000 טיסות, לא לדבר על הנזק הכלכלי. נתן גוטמן בשדה התעופה רייגן בוושינגטון. תודה נתן. תודה מואב. עכשיו עם חידוש הטיסות, נמריא אל על. לסיור היומי שלנו מסביב לכל הגלובוס רק ב-80 שניות, הנה.
if this coal is burnt, we're actually going to take down our climate goals. So we are trying to, with our bodies, protect the climate goals. وين كان ملات زيك سو شويقي ايت يعني اذا تبينت اذا تحكون تي دقارن تاني قلنا ממשיכים, אנחנו כאמור עם מבט אחד הצידה, ממתינים למסיבת העיתונאים כאן בירושלים, ראש הממשלה ושר האוצר יציגו את תוכניתם למאבק ביוקר המחיה. ובאותו הקשר, מה אנחנו רוצים לספר לכם, מה קורה בצרפת בעניין יוקר המחיה. אומרים שלום לך, דניאל בן סימון, העיתונאי המוכר והאהוב, שלום דני. שלום, ורדי היקר. צרפת סוערת, כי... מקרון אמר לצרפתים, אין ברירה, צריך לעבוד יותר. אי אפשר יהיה להותיר לצאת לפנסיה בגיל 62, והוא מעלה להם את גיל הפרישה ל-64. בואו נראה אותו. Comme je m'y suis engagé devant vous, cette année sera en effet celle d'une réforme des retraites qui vise à assurer l'équilibre de notre système pour les années et décennies à venir. Il nous faut travailler davantage. C'est le sens même de la réforme de l'assurance chômage qui a été portée par le gouvernement et votée par le Parlement. על מה הרעש? מואב, רפורמות הן דברים, הן משהו לא פופולרי בצרפת. זה גזר דין מוות לפוליטיקאי. ולכן מה שהוא דיבר עכשיו, הוא היה אמור ליישם את זה בקדנציה הקודמת. Mm-hmm. עכשיו, אבל הוא לא היה נבחר לנשיא, הוא לא היה מדבר היום. אבל עכשיו מותר לו, כי אין לו, אין קדנציה נוספת, ולכן הוא הולך עד הסוף. זה מאבק... לחיים ולמוות, סליחה על המטאפורה הזאת, בין העובדים, האיגודים, עשרות ארגוני העובדים לבין הנשיא וראש הממשלה, הגברת אליזבת בורן, שתנסה להוציא לפועל תוכנית לרפורמה בפנסיה, כדי שהצרפתים אומנם יעבדו כפי שהם עובדים היום, הם לא יעבדו יותר, אבל הם שידעו שהחוסר עבודה או חוסר השקעה בעבודה, או פרישה מוקדמת, תביא למצב שהפנסיה, המפעל הפנסיה הענק יקרוס. כן, אז אני רוצה שנראה בהקשר הזה כמה נתונים, מאירי עיניים אולי. אחד זה גיל הפרישה בצרפת, דני, אצל גברים 60, 61 גיל הפרישה בפועל לפי ה-OECD, גרמניה 63, ישראל 65, כלומר הם עובדים פחות, הם חיים יותר כי תוחלת החיים עלתה, ובשקף הבא נראה בעצם כמה שנים מבלה אדם כשהוא כבר בפנסיה, שבעצם הציבור העובד צריך להחזיק אותו, וכאן הצרפתים, אם אפשר שנראה את השקף השני, כאן הצרפתים מובילים על ה-OECD, הנה, בצרפת נשים חיות 27 שנים לאחר הפרישה, גברים 24, מול משהו כמו 20 שנים במדינות ה-OECD, וזה על פי הכלכלנים, דני, מגיע למצב שכבר לא יהיה מספיק כוח עבודה נכון. לכלכל את אותן פנסיות. ואני רוצה בהקשר הזה שנראה תגובות של כמה תושבים בפריז. Nous, on en a marre. Physiquement, on en a marre. Je travaille dehors, qui pleuve, qui neige, qui vente. Je suis fatiguée, j'ai déjà des pathologies physiques. Comment voulez-vous que j'aille travailler jusqu'à 65 ans? Tout en plus, en sachant que je vais moins gagner quand je serai à la retraite. Je sais pas, genre on devrait travailler un peu plus. En mode, je sais pas qu'on travaille pas assez, mais en même temps, vas-y, ça fait 43 ans de notre vie, on va travailler, et je pense qu'on a rien d'autre à faire, en fait. אז אני מבין שהם התרגלו לעבוד פחות, אבל מה הם אומרים כשהם רואים את הנתונים האלה שהרגע הצגנו, שהם שומעים את ראשת הממשלה והנשיא שלהם, אומרים שזה פשוט לא יוכל להחזיק? זה לא מדבר אליהם.
מדבר עליהם אורח חיים שנמשך שנים, של פרישה מוקדמת יחסית, כדי להגיע לדרום צרפת, לזכור איזה קרוון משהו אחר, ובעצם לבלות השנים האחרונות בטבע, בחופש מלא, בלי עבודה, והם מצפים שה-1,500 יורו שהם מרוויחים בחודש, יצליחו להזניק אותם, או שהם יצליחו לחצות את עד סוף החיים. זה הופכת להיות משימה כמעט בלתי אפשרית, ומזל שיש מהגרים, שכ10 מיליון מהגרים שעובדים את העבודה הקשה, שהם מכניסים את הכסף הזה שמאפשר לצרפתים, חלקם מהימין הקיצוני, שרוצים לגרש את המהגרים, ללכת לפנסיה. במובן הזה, יש פה איזה דילמה לא פשוטה, בין האורח חיים הצרפתי, לבין הצורך הכלכלי. הצורך הכלכלי לא יכול להחזיק אורח חיים כמעט מופקר. הם אוהבים חופש, אוהבים לאכול במסעדות הכי טובות, 3 ארוחות ביום, 2 בקבוקי יין בצהריים, בקבוק אחד בערב, וככה זה נמשך. וסרקוזי ניסה פעם לבטל להם בקבוק יין אחד לארוחת צהריים, הוא כמעט ירד מהשלטון. היו מאומות, מאות אלפים מילאו את הרחובות, על בקבוק יין אחד בארוחה. אבל מה הם אומרים כששואלים אותם מאיפה יגיע הכסף לממן את אורח החיים שאתם רוצים לשמר? מה התשובה הקונקרטית? זה שואלים בישראל, מה, איך נשיג את הכסף? השאלות הכלכליות, פיננסיות האלה, מדברות יותר לפה מאשר הצרפתים. צרפתים, באמת, אני לא רוצה להגזים, אבל שונאים את העניין הכלכלי, הפיננסי, עם הכסף. הם לא עוסקים בזה. הם יודעים שהכסף מגיע כל חודש, נכנס למשכורת, והם רוצים אורח חיים שיאפשר להם ליהנות מהחיים. אני חוזר. לפלזיר, ההנאה מהחיים והבילויים בדרום צרפת, לא מעבר לזה, הם לא באים למקומות אחרים, הם רוצים לחיות. שמעת את הגברת הזו, אמרה, כמה אני יכולה לעבוד, אני מותשת. היא לא נראית מותשת, אבל זאת התחושה. ועכשיו, אם יש לי עוד דקה, שתיים, או פחות, אז אני רוצה, אז אני רוצה רק להראות לך רגע, כי דיברת בהתחלה, אני רוצה להתחבר לדברים שאמרת על זה שזה משוכה פוליטית מאוד קשה, שזה בית קברות לפוליטיקאים. נכון. ואתמול כינוס של כל איגודי העובדים, שאומרים אנחנו יוצאים למלחמה, מכריזים על יום שביתה כללית בצרפת, ביום חמישי הבא, 19 בינואר, והנה דברים שאומר יושב ראש איגוד הגג שלהם. Suite à l'annonce de la réforme gouvernementale, toutes les organisations syndicales se sont immédiatement réunies pour construire une réponse commune de mobilisation interprofessionnelle. Celle-ci prendra la forme d'une première journée de grève et de manifestation le 19 janvier 2023. ויש איזו אווירה כזו, השביתה היא בנפשו של הצרפתי. לכן זה לא דבר מסובך, זה לא כמו בישראל או במקומות אחרים, זה מדינה שגדלה לסוציאליזם הטהור, ולכן השביתה היא חלק מהאידיאולוגיה שלהם, שלא, שוב אני אומר, שלא כמו אצלנו. אנחנו מדינה קפיטליסטית כמעט עד כדי חזירות, אנחנו לא מפגינים יותר, כי מה שאומר הדרג הממשלתי, קדוש. במובן הזה, הולך להיות מה-19 בינואר, הולך להיות שמח, כי הם יביאו את הממשלה, יורידו אותה לברכיים. ובנוסף רציתי לומר, שיש המון מגזרים בקרב העובדים הצרפתים, שפורשים כבר בגיל 50, 55, 58, 60, מאות אלפים, שמקבלים את הפנסיה שלהם, במיוחד נהגים, הנהגים של התחבורה הציבורית. הם עובדים קשה, במיוחד נהגי המטרו, שנמצאים מתחת לאדמה רוב הזמן. אלה מקבלים פנסיה בגיל 56, 55, השחקן, זמרי האופרה מקבלים בגיל 50, שחקנים מקבלים בגיל 45, זה המלך המגיל. מתי העיתונאים, דני? מתי העיתונאים? זה מקצוע שהוא במצב קשה, ולדעתי העיתונאים לא נמצאים במהלך הזה, אבל הפנסיה, הפרישה, לצאת ממעגל העבודה, כולם שונאים את העבודה, למעט אלה שמרוויחים הרבה, ושוב, בצרפת לא מרוויחים, כולם מקבלים שכר ממשלתי, כמעט רובם, והם לא מבינים למה מקצצים להם. כן. על מה? וזה אומר שהוא צריך, הצרפתי, כמו שאמרתי, מואב, ארוחת בוקר, קרואסון וקפה, כן. אחר כך ארוחת צהריים, בקבוק יין אחד או שניים, אחר כך בערב, כן. זה עולה כסף. הוא לא כן. מוכן לשנות את אורח החיים שלו. אני מבין. תשמע, זה כנראה לא מתכון טוב, המתכון הצרפתי, כי הוא לא מחזיק,
צד שני, אולי נגיד, אפשר ללמוד מהם משהו, כי אנחנו באיזה קיצוניות שנייה. בדיוק, אנחנו באיזה... של עבודה בלי סוף. למרות הכל, למרות הכל, אחת המדינות היותר יפות בעולם, הכי מוצלחות, כלומר, כאילו נבנתה על ידי אדריכל על, על ידי יד של גאון שעיצב את הערים בצרפת, אבל את יחסי העבודה הוא לא עיצב. זה סיפור מסובך, תמיד היה מסובך, הצרפתים לא רוצים, לא אוהבים לעבוד. טוב, עכשיו מקרון כהונה שנייה ואחרונה, אין לו מה להפסיד, אולי הוא ילך עד הסוף. בדיוק, זה הסיפור. דני בן סימון, על הרפורמה של מקרון שמסירה את צרפת, תודה רבה רבה. רבה, להתראות. ומרפורמה כלכלית בצרפת לניסיון כאן אצלנו לטפל במצוקות הכלכליות שלנו. בעוד דקות אחדות יעלו ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר בצלאל סמוטריץ' אל הדוכן מאחורייך, דנה ירקצי, להציג את תוכניתם, תוכנית העבודה למאבק ביוקר המחיה. דנה, מה ידוע על מה שהולך להיות שם, על מה שהם יציגו? כן, מואב, ערב טוב. אז כמו שתמיד קורה באירועים מן הסוג הזה והצהרות כאלו, זה לא יקרה בזמן, יהיה עיכוב בהצהרה הזאת של ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר סמוטריץ', שצפויים להציג תוכנית למאבק ביוקר המחיה, מהלכים למיתון ההתייקרויות של מחוללי האינפלציה כפי שהם הגדירו כבר בתקופת הבחירות, מים, חשמל וארנון. אנחנו לא נראה את התותחים הגדולים שהם הבטיחו במהלך הבחירות של הקפאה מלאה. לאה, כבר שמענו את שר האוצר סמוטריץ' ביומו הראשון במשרד אומר שצריך לנהוג באחריות ולשמור על המסגרת התקציבית, ולכן ככל הנראה לא נראה את כל ההבטחות הגדולות, אבל שני הצדדים צריכים להתייחס לאירוע הזה של יוקר המחיה, וככל הנראה זה מה שאנחנו נראה, מהלכים למיתון חשמל, מים וארנונה. תודה דנה, כמובן אנחנו כל הזמן עם עין שם, ונעבור אלייך ברגע שתתחיל מסיבת העיתונאים. איתנו כאן באולפן מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי ליאל קייזר, כתבנו הכלכלית שלום. ליאל, האם זה רק קוסמטי? ממתנים קצת את העלייה בשיעור החשמל רק ל6% ועוד כמה אולי סוכריות קטנות, או שיש בו כן משהו שיכול לשנות את הכיוון אליו זה הולך? תראה, מואב, קודם כל, לא סתם מיכאל יושב לידי, בראש ובראשונה, זה פוליטי במובן הזה ששר האוצר סמוטריץ' לא היה יכול לשבור את המילה של השותפים הפוליטיים שלו. שמענו לפני הבחירות את ראש הממשלה נתניהו אומר בתוכנית הכלכלית שהוא הציג בקמפיין שלו, שהוא יקפיא את המחירים. ראינו את זה בקווי היסוד של הממשלה, ראינו את זה בהסכמים הקואליציוניים, ולכן קודם כל הם היו חייבים להציג תוכנית כלשהי לציבור, הם הושבעו, ויום יומיים אחר כך כל ההתייקרויות האלה נכנסו לתוקף באופן שמכביד על הכיס של כל אזרח ישראלי, בוודאי על השכבות החלשות. אנחנו כן, כמו שדנה אמרה, נראה הקפאה של הארנונה, מיתון של ההתייקרות בחשמל ובמים, בערך במחצית. הצו שראינו אתמול יקטין את זה בערך ב2%, הם יעשו עוד כמה קווצ'ים, זה יתכווץ במחצית, זה יקל במעט על הכיס של הישראלים, וזה בעיקר נועד להרגיע אותנו, מואב. ככל שזה תלוי בשר האוצר סמוטריץ', הצעדים המשמעותיים יותר יגיעו בתקציב המדינה. תקציב המדינה, כולם כאן מכירים את לוחות הזמנים, זה משהו שיעבור במקרה הטוב בכנסת בחודש מאי. שם אנחנו מדברים על צעדים יותר מרחיקי לכת. הוא העריך את ההנחות בצהרונים בעשירונים 4-5. אנחנו נראה עוד צעדים שאמורים להקל על הורים עובדים. המטרה היא, אם תרצה, לאפשר לשחרר קצת כיתור. זה צעד שנגיד הדרג המקצועי במשרד האוצר לא מאוד אוהב, כי הוא בא ואמר, אנחנו נקפיא את הדברים האלה ואז יהיה עוד כסף שמסתובב חופשי והאינפלציה תטפס. אבל נגיד בנק ישראל למשל אמר, זה לא רעיון כל כך רע להקפיא את החשמל והמים לתקופה מוגבלת, לפרק זמן קצר, כן, כדי להקל על הכובד הקשה שהאזרחים הישראלים מרגישים. ליאל, תכף נחזור אלייך בעניין באמת ההתכנות של זה לעזור לכלכלה במציאות שבעצם אין תקציב, אין מקור תקציבי אחר. מיכאל, בפן הפוליטי, האם בעצם בצלאל סמוטריץ' התכופף, נכנע? כי זאת לא האג'נדה שלו, זה לא החזון שלו, זה לא האני מאמין שלו. תראה, אני לא יודע, אני שומע הרבה דברים על האני מאמין של בצלאל סמוטריץ', ואני חייב להגיד שאני עדיין לא יודע במה סמוטריץ' מאמין או לא מאמין. לכן אני חושב שמסיבת העיתונאים הערב, בשונה ממה שליאל ניסתה ככה כאן קצת לצנן את ההתלהבות וזה, אני תולה באמת ותולה הרבה תקוות במסיבת העיתונאים של נתניהו וסמוטריץ' הערב. למה? כי אנחנו שומעים את נתניהו ואת כל השותפים הפוליטיים שלו מאז הבחירות, מדברים ומספרים לנו על הרבה מאוד דברים מואב. אבל על הבטחת הבחירות המרכזית שלהם, הנושא שעליו הם רצו,
הנושא שהפך לסדר היום במדינת ישראל, שמשפיע כמעט על כל משפחה במדינה הזאת, וזה יוקר המחיה, שמענו כל כך הרבה הבטחות, כל כך הרבה דיבורים, והערב בעצם זה פעם ראשונה שבה צריך ממש את את ההבטחה הזאת, את הדבר הזה שרצו עליו והבטיחו אותו פעם ועוד פעם ועוד פעם. עכשיו, מה זה האג'נדה של בצלאל סמוטריץ'? בצלאל סמוטריץ' חייב להכניס את היד לכיס, להכניס את היד עמוק לכיס, כי גם הוא שותף לחלק מההבטחות האלה. הניסיון שלו להציג כאילו המדיניות שלו היא מדיניות, מדיניות שדומה לשר האוצר הקודם, אביגדור ליברמן, לדעתי, גם אם הוא מאוד ירצה לו, מאוד קשה להעביר את זה בתוך הקואליציה, בתוך הממשלה הזאת, הערב מסיבת עיתונאים באמת, באמת חשובה, לראות עד כמה נתניהו מצליח להיכנס שם בתוך משרד האוצר, בתוך האג'נדות הכלכליות השונות, ובעצם להוציא כסף לטובת סיוע לאזרחים שנענקים תחת יוקר המחיה. מיכל, זה יהיה מאוד מאוד מעניין, מואב. אומר, מיכל, יהיה מעניין לראות מה סמוטריץ' חושב כשר אוצר, אבל עם כל הכבוד, יהיה מעניין לראות מה נתניהו באמת חושב כראש ממשלה שמבין היטב בכלכלה, שומע כמו כולם את התחזיות הכלכליות של קרן המטבע העולמית, של כל החזאים העולמיים, ונתניהו הוא איש שיודע לשמוע נבואות זעם וגם להקשיב להם בהרבה הזדמנויות שימו אותו. נגיד שהוא זהיר מדי בקורונה, ומבחינתו זה הוכיח את עצמו. הוא שומע את התחזיות הכלכליות, הוא מבין שזה אירוע מורכב, ונתניהו של הקמפיין, מיכאל, לא חייב להיות נתניהו שיושב בלשכת ראש הממשלה. הוא היה שר אוצר לא פופולרי שעשה צעדים לא פופולריים, זה אחר כך גם עלה לו במחיר פוליטי וגרם לו להתנהל אולי בצורה אחרת, נגיד מול המפלגות החרדיות כראש ממשלה בכהונות שלו אחר כך. לכן אני שואל, אתם מצרים את זה באופן כמעט בינארי, או שהוא יאכזב את כולם ויחטוף עגבניות מטאפוריות, אבל ישמור על הכלכלה, או שהוא יטיב איתנו, אבל הכלכלה הטווח אחרות תתרסק. אז זה לא בינארי. יכול להיות שהוא לא, הוא וסמוטריץ' לא צריכים להתחייב היום על כלום. הם יגידו, חוץ מהחשמל, אין דבר כזה, מואב. אז הנה, מואב, אני חושבת שיש דבר כזה, שבטווח הרחוק תעזור ונפתח חסמים וכן הלאה. מואב, אני חושבת שאתה צודק, ואני חושבת שהם כן הולכים הערב ללכת על דרך אמצע שהיא בדיוק מה שאתה אומר, היא בדיוק ה-50 גוונים של אפור של הכלכלה. הרי ראינו גם אנשים אחראים וגם מדינות אחראיות, לא כאלה שרצות מסבב בחירות אחד לשני, שעשו צעדים מסוימים של בלימה של מחירי החשמל. למשל, גם נגיד בנק ישראל בא ואמר להקפיא את החשמל לפרק זמן קצר, זה לא מהלך שהוא מופרך, עם כל הכבוד לזה ש הדרג המקצועי במשרד האוצר לא אוהב את זה. דבר אחד, אפשר להשיג משהו שירגיע את האנשים ולתת משהו. אבל מה זה המשהו הזה? שנייה, מואב. מה זה המשהו הזה? המשהו הזה, מואב, זה להראות לציבור שהממשלה הזאת שינתה את הגישה הכלכלית שלה מהממשלה הקודמת. וכדי לשנות את הגישה הכלכלית, אתה צריך להכניס את היד לכיס ולעשות דברים שהממשלה הקודמת לא עשתה. זה לא חייב להיות כזה שינוי. הרי ראינו את הממשלה הקודמת מציגה לפני שנה תוכנית, והתוכנית הזאת כללה נקודות זיכוי להורים עובדים כדי להגדיל את ההכנסה הפנויה. זה היה תוכנית שלא באמת עזרה לאנשים להתמודד עם יוקר. אבל זה לא עזר לאנשים להתמודד עם יוקר המחיה. אני לא בטוחה שאנחנו נראה משהו שהוא מאוד שונה. אני בטוחה שהאריזה תהיה אחרת, והמלל יהיה אחר, והשיח יהיה אחר, ונצטרך להסתכל טוב טוב גם. ועוד דבר, מיכאל, רק אני רוצה להגיד שאם אתה צודק, נתניהו וסמוטריץ' ילכו באופן חד משמעי, 180 מעלות, נגד מה שהם מאמינים שנכון לעשות. נתניהו לא מאמין בהוצאה הגדולה. לא יודע, זהו, זה בדיוק כזה רציתי להגיד. מה זה אני לא מאמין? סמוטריץ' אומרים, יש לו אג'נדה כלכלית שמרנית כל כך, שקשה לו להכניס את היד לכיס. אבל זה אותו סמוטריץ' שיום אחרי הבחירות אמר, אני אכניס את היד לכיס לתת מיליארד שקל לתלושים. זה אותו סמוטריץ'. למה הם לא מקפיאים את העלייה במחירי החשמל לגמרי? אז שוב, אני לא... אתה מבין? אז הם לא, במתח בסדר, הזה. לא, בסדר, ברור שבסוף צריך לעשות משהו, אבל אני אומר, כל הניסיון להציג את סמוטריץ' כאילו יש לו איזו אג'נדה כלכלית כזאת שקפיטליסטית... אני חושבת שהוא בעיקר מפחד להיות האיש חסר האחריות, האיש שהכל ברח במשמרת שלו. זה מאוד נוח להיות פוליטיקאי שמבטיח הבטחות, ובסוף, ברגע שאתה מסיים את הקמפיין, אתה מתיישב על הכיסא, וגורלה הכלכלי של מדינת ישראל נמצא על הכתפיים שלך, וזה מסוג הדברים שעלולים להפוך גם לאירוע הרבה יותר חמור. השאלה לי, הם יכולים לרבע את המעגל הזה. האם הם יכולים... או לאחוז את המקל הזה משני קצותיו, או כל מטאפורה שתרצו, מיכאל. האם הם יכולים גם להגיד היום משהו,
חלקים גדולים בציבור יגידו, הנה, השתנה משהו, עשו משהו לטובתנו, ועדיין לא לפרוץ את המסגרת התקציבית או הכלכלית שעלולה לדרדר את ישראל למצב מאוד מאוד מסוכן. אז אני חושבת שזה בדיוק מה שהם הולכים לעשות, או הולכים לנסות לעשות. אי אפשר להתעלם מזה ששום דבר הוא לא אובייקטיבי בחיים האלה. הרי מתנגדי נתניהו יראו 3%, 4% שבהם ההתייקרות בחשמל מתמתנת, יבואו ויאמרו, הנה, הממשלה הזאת היא קמצנית והיא לא עושה דבר, כמו שאתה, נגיד, מיכאל אומר על הקודמת. והתומכים בממשלה הזאת יגידו, הנה, בא סוף סוף השריף שמטפל ביוקר המחיה. זה כנראה יהיה קצת מזה וקצת מזה. אבל לא, אבל אני רוצה להגיד משהו. אתה מדבר על נתניהו של 2003, צריך לזכור גם את נתניהו של הקורונה, שהכניס יד לכיס והוציא הרבה כסף, ונתן הרבה מענקים, הרבה פעמים בניגוד מוחלט לעמדת ההוצאה, עם כמובן שיקולי בחירות ודברים נוספים, ואני חושב שמבחינת נתניהו וסמוטריץ' מהלך כזה, במצב הנוכחי, במצב הכלכלי הנוכחי, הוא הכרחי להראות שעושים צעדים שהם משמעותיים, צעדים שכל אזרח במדינת ישראל, אני רוצה להגיד לך, בחבילת הצעדים הקודמת, הרבה מאוד משפחות, הרבה מאוד אנשים, פשוט לא היו חלק ממנה. כאילו יוקר המחיה נוגע רק לשכבות מאוד מאוד מסוימות באוכלוסייה. על פי מה שפורסם, מיכאל, על פי מה שפורסם בשעות האחרונות, מה שאנחנו יודעים על הצעדים שהם יציגו, זה משהו שמספק את הצורך של אותו ציבור שרוצה לראות משהו לטובתו, שינוי מדיניות, משהו אמיתי, מז'ורי, מהותי? תראה, אני לא יודע בדיוק עד כמה תהיה ההקפאה בארנונה וההקפאה בעליות של החשמל והארנונה, אבל זה באמת דברים שהם מוצרים בסיסיים בכל בית, בכל משפחה, שהם באמת באמת דרמטית משפיעים על ההוצאה של כל משפחה מדי חודש, וכל מה שאנחנו מדברים פה עכשיו זה על כלל הציבור. זה הגישה של נתניהו וסמוטריץ' לכל אזרחי המדינה. מעבר לזה צריך לזכור, יש גם עניינים מגזריים שגם אליהם התחייבו נתניהו וסמוטריץ'. אם זה סמוטריץ' ששקוע בהבטחות אדירות לציבור שלו בנושא חינוך, הבטחות של הפוליטיקאים לחרדים להרבה מאוד תקציבים, גם הדברים האלה כמובן יצטרכו להילקח בחשבון. ככה שאני חושב שעם כל ההבטחות, רק ההבטחות המגזריות שלהם, לבוא ולהציג אותם כאילו הם כאלה שהולכים עכשיו לסגור את הארנק ולשמור על הכסף בתוך הכספת, זה לא בדיוק משהו. ואגב, מיכל, כן. מדבר על הקשיים של הציבור הישראלי בסוף, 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 הרי ההוצאה הכבדה ביותר של משפחה ישראלית היא או משכנתה שקפצה בכמה מאות שקלים מאז שהתחילו העלאות הריבית, או שכירות שגם היא מטפסת. ואלה דברים שנתניהו וסמוטריץ' יכולים רק לקוות שהעלאת הריבית תעשה בשבילם את העבודה. אנחנו רואים נתונים שמדברים על הצטננות של שוק הנדלן, ואולי סוף סוף, מתישהו בחודשים הקרובים, נראה ממש בלימה של ההתייקרויות בגלל מה שקורה עם הריבית, אבל את התוכניות המשמעותיות בתחומים האלה של הגדלת היצע דירות, של בתקווה הורדת מחירים, את זה הם יצטרכו להביא בתקציב, את זה אי אפשר להציג הערב לציבור הישראלי. כן, והשאלה היא כמו תמיד, האם מחר הפרשנים הכלכליים כמוך יגידו שראינו פה כמה סוכריות פופוליסטיות מאוד שנועדו לתת קצת טעם מתוק, אפרופו המס על הממותקים, בלי אחריות תקציבית ובלי משהו שבאמת משפר את הכלכלה. אני רוצה לעבור לרגע אלייך, דנה ירקצי, שם במסיבת העיתונאים במשרד ראש הממשלה בירושלים. קודם כל, דנה, אנחנו יודעים מה סיבת העיכוב או מתי זה אמור להתחיל? אתה יודע, כמו תמיד באירועים שכאלה, זה תמיד מתעכב עד הרגע האחרון, נסגור את הפרטים האחרונים. אנחנו מתחילים לראות את חברי הצוות של ראש הממשלה בנימין נתניהו נכנסים לבדוק מה קורה. אומרים לנו שבעוד כמה דקות תחל מסיבת העיתונאים הזאת, התוכנית למאבק ביוקר המחיה. רק נגיד שעד לפני בערך שעה... לראות עד כמה זה דרמטי. כן, עד לפני בערך שעה עוד אמרו מלשכתו של נתניהו שזה יתחיל ב7:30 בדיוק, אז... שעה וחצי כבר לא יהיה היום. דנה, יהיו שאלות עיתונאים כן, אחר הדברים או הצהרות בלבד? אנחנו מקווים, עדיין לא קיבלנו תשובה, אז אנחנו מקווים שיהיו גם שאלות. נוכל לשאול לגבי כל הבטחות הבחירות וההתבטאויות האחרונות של חברי הקואליציה, גם בכאן חדשות. נשמח לקבל על זה תשובות כאן בתוכנית. כן. דנה, ממה שאת יודעת, הפרטים עליהם דיברנו בהתחלה, האם יש איזשהו מאבק בין נתניהו לבין סמוטריץ', בין סמוטריץ' ונתניהו לבין בחירי האוצר לגבי אופי הצעדים, מה הם יכללו ומידת היקפן?
תראה, כמו שאמרנו כבר בהתחלה, לא צפויים להציג כרגע תוכניות משמעותיות גרנדיוזיות כפי שהבטיחו במהלך תקופת הבחירות, וזאת בשל העובדה שעדיין אין תקציב מדינה. ככל הנראה לקראת תקציב המדינה ובמהלכו, אז ייתנו את התותחים הגדולים, ובכל זאת הם עדיין צריכים להציג צעדים, התבטאויות, או אתה יודע, בכל זאת להתייחס לגל ההתייקרויות הזה שקרה בדיוק כאשר הושבעה הממשלה הזאת. אז היום אנחנו נראה ככל הנראה את ההתייחסויות, ויהיה מעניין לראות אם תהיה התייחסות למשבר הדיור, להבטחות הבחירות בכל מה שקשור לחינוך חינם גיל 0 עד 3. ככל הנראה הפעם ההתמקדות תתעסק בכל מה שקשור למיתון מחירי החשמל, ארנונה ומים, עזרה ראשונה של ממש לציבור, להראות מעין התייחסות. מה מתכננים במשרד האוצר של סמוטריץ' או במשרד ראש הממשלה? במובן רחב יותר, הרי יוקר המחיה הוא פן אחד. מה לגבי האינפלציה שעדיין משתוללת, ומחירי הדיור, שלמרות העלאת הריבית עדיין אנחנו לא רואים תוצאות של ממש באיזושהי רגיעה או הצטננות של השוק באופן דרמטי. כן, ככל הנראה לא תהיה תוכנית שתתעסק בכל מה שקשור למשבר הדיור. זה לא יקרה עכשיו. אנחנו ראינו שראש הממשלה, יחד עם שר האוצר, ניר ברקת, וגם היועץ הכלכלי, קיימו דיוני חירום כדי להראות מעין התייחסות למשבר הזה. אנחנו לא נראה עדיין התייחסות למשבר הדיור שאנחנו רואים עכשיו. אנחנו כמובן נשאל מה יקרה עם זה, מתי זה יהיה, מתי הם יציגו את הצעדים שעליהם הם הבטיחו בתקופת הבחירות. כן. דנה, אנחנו נמצאים עכשיו ממש 7:47, בערך 17 דקות מאז אמורה הייתה להתחיל מסיבת העיתונאים. נכנסים שם? אנחנו רואים שחברי הצוות של נתניהו עומדים בכניסה, ככה מכינים את הגזרה. אנחנו רואים את שר הכלכלה ניר ברקת נכנס לחדר, ו כן, תכף אנחנו רואים כבר את דובר ראש הממשלה מניח את הנאום שלו, וככל הנראה צחי ברוורמן נמצא כאן, ראש הסגל, ואנשי הצוות של ראש הממשלה כבר מניחים את הנאומים גם של שר האוצר, ואנחנו מחכים לכניסה. ממש בעוד דקות אחדות, אולי אפילו פחות. תודה, דנה. ליאל, האם לפחות בהתחלה, איך נראה ירמי יחסים בין ראש הממשלה, שר האוצר ובחירי המשרד, שבעבר היו הרבה מאוד בעיות בין המשולש הזה? תראה, להיות שר אוצר זה אירוע לא פשוט, נגיד. נתניהו יפתח בדבריו. ראינו את סמוטריץ' שר האוצר מתיישב. הנה נתניהו. ראש הממשלה, בבקשה. הממשלה בראשות באה לעבוד. אני חושב שכל אזרחי ישראל מרגישים. אנחנו מטפלים בחיים החשובים לטובת כל אזרחי ישראל. וכמובן שהתחום הראשון שדיברנו עליו וכבר שוחחנו עליו וקיימנו כמה דיונים עליו הוא תחום יוקר. בשנה וחצי האחרונות המשק שלנו נכנס לסחרור אינפלציוני. האינפלציה והריבית בעקבותיה, שמל במים, בדלק, בארנונה, גוררת עלייה נוספת. המשפיע על המשפחות. וזה מגיע בסופו של דבר לדבר שכמעט כל משפחה בישראל מרגישה, זה במשכנתה. המשכנתה עולה לחלק ניכר מהמשפחות במאות שקלים לחודש, לחלק באלף שקלים לחודש. זה נטל גדול מאוד שצריך לטפל בו. כיוון שהממשלה בראשותי שמה את יוקר המחיה, את המלחמה ביוקר המחיה, בראש סדר העדיפויות שלה, אנחנו לא מחכים. הערב אנחנו מודיעים על שורת צעדים ראשונים להילחם במחוללי האינפלציה. החשמל, המים, הדלק והארנונה. ואני חשוב לי להדגיש שהצעדים הללו יוזילו מיד את ההוצאה החודשית של כל משפחה בישראל. והצעדים הללו יעשו דבר נוסף. הם יעטו את קצב עליית המחירים ויתחילו לסובב את הגלגל לאחור. אני רוצה להסביר למה זה מתחיל לסובב את הגלגל לאחור. נניח שאתה בוחר פלאפל, ודיברתי עם כמה. הם אומרים לי, החשמל, המים, הדלק, הארנונה,
הדברים עולים אצלי, גם בבית וגם פה. וכדי לטפל בזה, אנחנו מוכרחים, הוא מוכרח, אותו מוכר פלאפל, מעלה את מחיר הפלאפל. וכשהוא מעלה את מחיר הפלאפל, הבא אחריו, החנות שלידו מעלה את המחירים שלה, וזה משפיע לרוחב המשק בסוף.